היום בדשא הגדול, כמו בכל שנה בחג השבועות. הילדים של כולם משחקים בחול כמו שהיינו פעם רצים בין הכיתות. בתוך הכוסות שבמגש ילדות מהר בורחת בין האצבעות, מישהו זורק איזה חום היום. יש כאן דוכנים, אומר בואו נלך לאכול איזה תירס חם, בים בם בם. פתאום דנה בר משנה נושא, היא מספרת להם על אורי ועליה. היא לא אומרת למה, אבל אתה רואה בעיניים הולך ונעלם. לאף אחד כבר אין עיניים גדולות, אז הם לוקחים צלחת קטנה קצת מכל דבר. איזה תירוס חם, בים בם בם. איזה תירס חם,